וואי, אני חייבת דחוף מקלחת. 2 hours later. עכשיו אני מרגישה רעננה ומרנינה. אבל יש לי הרגשה שהיום אני הולכת להזיע עוד. יום של השמחות, מלא עבודה, מלא צילומים, ובעיקר מלא כיף. אני ממש מחכה לזה. זמן להתאפר. אני עכשיו מתארגנת למשהו סופר מרגש, ואמרו לי שאני צריכה להתאפר באיפור טיפה יותר כבד מבדרך כלל, לעשות כזה פול גלם, כי היום אני הולכת להשתתף בקליפ של, בוא נגיד, הזמרת הבאה של ישראל, מישהי סופר מוכשרת שהיא שרה פשוט אימאלה ואבאלה. בוא נגיד שאתם מכירים אותה, ראיתם אותה בבלוגים שלי. תמיד אני והחברות תמיד אומרות לה, תקשיבי, את כאילו חייבת ללכת לאיזה תוכנית שירה של ריאליטי, כי היא באמת מטורפת. אנחנו כזה אוהבים לקרוא לה אריאנה גרנדה. מן הסתם אני לא משווה, כל אחת והכל שלה. א', זה מחמיא לה כי היא מתה על אריאנה, וב', החלום שלה זה באמת להצליח כמוה. היא עובדת על שירים מלא זמן, מאז שהיא כאילו ילדה ממש קטנה היא שרה, והיא גם למדה פיתוח קול, והיא כותבת את השירים שלה. אני כל כך אוהבת זמרים שהם גם יוצרים את המוזיקה שלהם, והם לא רק שרים אותה, ואני כל כך שמחה שסוף סוף היא מוציאה את הקליפ הראשון שלה. היא מדהימה לא רק באופי, באמת בן אדם מדהים, לא סתם היא חברה שלי. אני מאחלת לה שתהיה זמרת ענקית. אמן שתצליח כמו נועה קירל והנזק והגם בוחבוט וכל הגדולות ועדן בן זקן, כי באמת באמת מגיע לה. זה החלום שלה מגיל מאוד קטן, והיא עושה מלא צעדים כדי להגשים אותו, ואני הכי אשמח לעזור לה. היא כבר סיפרה לי איך זה הולך להיראות הקליפ, וזה יהיה מהמם. היוש, כאן מיכל מעריכה, אז מי שאני מדברת עליה היא האחת והיחידה, רמי, והקליפ עלה ממש עכשיו לערוץ יוטיוב שלה. קוראים לשיר שלה 2 סוכר, אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. תצאו עכשיו מהוולוג הזה, תמשיכו לראות אותו אחר כך, כי יש עוד הפתעות בהמשך, ולכו עכשיו לקליפ של רמי, ותגיבו לה בתגובות שהגעתם ממיכל מצוב, ככה נפציץ אותה. אני אסמן לייק לכמה שיותר מכם, גם סתם תפרגנו לה, כי וואלה מגיע לה, ותראו את הקליפ, תהנו ותחזרו לכאן לבלוג. אז סבבוש? והיא ממש מתרגשת ולחוצה, כי היא חיכתה ליום הזה מלא זמן. וואו, אנחנו מדברות על זה נראה לי יותר משנה. אוקיי, נראה לי שסיימתי. זה המראה הסופי, טאן טאדה, מוגזמי מאמי. השימי המפורסם שלנו. שימי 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 או, סוואללה, עכשיו אני מסריחה מבושם. ומוש מוש, יאללה, בוא נצא לדרך. הופה, הגעתי. רמי לולה מאפרת את עצמה. בואו נראה לכם סיור מאחורי הקלעים. אנחנו נכנסים לטה-טה-טה, מקלט. יש פה אוכל ושתייה שרמי דאגה לכולנו. איזה מלכה רמי. חד משמעית. היא גם המאפרת של הקליפ שלה, היא גם הסטייליסטית, היא גם המפיקה, היא גם הבמאית. היא מה עוד? היא עושה הכל לבד, היא עושה עבודה של 10 אנשים, היא עושה אי לבד. ליטרלי, ואנחנו כאילו באנו גם להצטלם וגם לעזור במה שצריך. כמו שאתם רואים, הבלגן שלנו, תיקים, ציוד, יש כאן גם את האיפור שהבנות מתאפרות, אורטל הביאה גם מהבית שלה. ואם אתם נהנים מהוולוגים, אל תשכחו להירשם כמנוי ולעשות לייק לסרטון. ואם הגעתם עד לפה, אז תגיבו רמי. ועכשיו הם התחילו לצלם, כרגע זה בלעדינו. אורטליני עושה לי טאצ'ה. כל מה שקוראת לי אורטליני, אני מדברת, מדמיינת טורטליני. אה, טורטליני? וואי, זה טעים, אני אוהבת. אני אוהבת טורטליני. בא לי אוכל. וואי, טורטליני בטאטה. יואו. ואתם שמלת פטריות.
עם רוטב רוזה. הרבה יותר טעים. צריכה אותך בתאורה יותר תאורתית. אוקיי, יותר תאורתית. יש תשבי, לא יודעת. אני אשב, ארצה. ארצה מיכל, הנה ישבתי. מה מצחיק? זה מצחיק, אני לא מבין. וואי, זה נראה כאילו יש לי שפם. האמת שבאמת יש לי שפם, אז זה לא כזה שגוי. אני חושבת שכולם שפם, לא? כן, לכל בן אדם נושם. שלום, אני נראית כמו צ'רלי צ'פלין. עכשיו יש לנו שוט שהוא בתוך האוטו של רמי. רמי כאילו נוהגת, אבל לא באמת. אנחנו תפסנו אותה מאחורה, לחגור או ש... את יודעת מה אומרים, שכל המגניבים יושבים מאחורה. אז הם תמיד בספסל האחורי. הנה, אנחנו בספסל האחורי. אני אף פעם לא הייתי מהמגניבים, ותמיד הייתי יושבת מקדימה, כי הייתי כאילו מחנונים. אז אנחנו המגניבות. ומצלמים אותנו מכאן. מה, להיות פקצות כאלה? עכשיו זה כאילו סטטיות כאלה, לא? אוקיי, בד ביץ'. כן. אוקיי. תראו שכיף. כיף לכם. כיף? אוקיי, יאללה, סבבה. כיף לכם, אבל לא כיף ילדותי. כן, הבנתי. טוב, זה אפשר להתחיל? אני הכי אוהבת. אוקיי. במבה וביסלי ביחד. יואו, כן. יואו, זה יפה ברמות. תקשיבי, את נראית מה זה טוב. אז זה הלוק הראשון שלנו, ועכשיו אנחנו עוברות ללוק השני שלנו. מהממת! חברים, שכחתי לומר, זאת הזמרת הבאה של ישראל, רמי, חברה שלנו, חלק מהחבו. וחכו, תשמעו עליה בענק. זה מהמם, זה כאילו נשיקות כאלה. איזה לוק! רגע, אבל אהבת את הלוק הזה? בטח, בטירוף, כן. מהמם? עכשיו את מחליפה? עכשיו מחליפים ללוק שלנו. יאללה. וברוש עושה טאצ'אפ, איזה מהממת. את לא צריכה להתאפר. אבל התאפרתי. אבל את יפה עם איפור, בלי איפור, ו... מבפנים גם. גם פנימית. ופנימית. זה הלוק השני שלנו. טאן טאן. אורטל העתיקה ממני. לא, אני שמתי קודם והיא העתיקה. יו, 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 יו. אתן נראות ככה כמו המגוליות. יאללה. ואני ברץ. כי אני לא עם ורוד. רגע, זה צריכה פלסטר על האף. אתם נותנים אותה באף. אני התפתחתי קודם. אוקיי. אמא, לא, אני הלכתי לברציות שלי. וואו, איזה יפה שרשתי ככה ברוח, אני מרגישה כמו פנטס. אוו, דיבה. דיבה. הפסקת ארוחת ערב, אוכלים פיצות. ים, ים, ים. ים, אין מי טעמי. בצעבון. למה אתה מצל אותי רק כשאני אוכל? ככה. מה את רומזת פה? אתה מת על פיצות. נכון, זה נכון. אבל אני אוהב את זה קוסמין. לא נורא, תתמודד. שלום לרומי לולי. היי חברים. ואנחנו עכשיו בסט השני שלנו, שזה ליטרלי חנות ממתקים ענקית. יש כאן הכל מהכל. אני בהלם, אני אעשה לכם קצת ציור של מה שהולך כאן. כל מיני דברים מחול בעיקר, וכל מיני טרנדים שיש בטיק טוק, בשמיקמוק. מוזמנים לעקוב אחרי בטיק טוק. קיצר, גן עדן לסוכר. כל הטרנד הזה של הפריים, זה המלפפון חמוץ הזה שהיה טרנדי. ליטרלי את כל סוגי הרמן החריף. אז השיר הוא בעצם מאוד קשור לממתקים. קוראים לו שתיים סוכר. בגלל זה אנחנו מצלמים כאן, בחנות ממתקים, ככה שכזה יהיה קשור לווייב. אתה לא כזה שובר, בטח כבר לא עצמי. הנה. וואו. את רואה אבל שאתה מפוצץ. השוט הבא, רמי, בתוך העגלה, ואנחנו סוחבות אותה. בטח כבר לא עצמי בלב, אז כאן. אם אני עושה מה זה מצטער, וואי, אם אני עושה מה זה מצטער, ומאמי אהב חינך ואין גם לי. טייק הבא, שלושת המדענים שלנו, תראו את החליפות שלהם, איזה מהממים. ויאללה, תעשו לנו שיקוי. לא, רולאפס, או מיי גאד, תהפוך אותי לבלתי נראית. יואו, אני בהלם. קבלו את התאורה הענקית ששמנו באמצע החנות. באיזה שעה התחלנו לצלם? 4:00 בצהריים, נכון? ועכשיו מה השעה? 10:30 בלילה, כאילו, קבלו. כבר חשוך בחוץ. אנחנו עושות פה אתגר 24 שעות, פשוט לא יודע, פשוט לא אמרנו את זה. הלוואי, בחנות ממתקים. בחנות ממתקים. אימא, לא. תראי מה מצאתי. איזה חמוד! מאמי! זה עושה. יו, איזה קול! איזה קטן ותאיר. יש לנו עכשיו טייק מיוחד שאוכלים מלא מלא גומי. יש לנו כאן סושי ופיצה.
בדונלדס, זה מהמם, זה נראה אמיתי קצת. בשיר אני מדברת שכאילו אנשים שלא טובים לכם, אז לא להיות איתם. אנחנו פה מראים שזה אנשים שעושים לי מאוד מאוד טוב. וואי, בא לי כסוף, בא לי כסוף. אנחנו ניתם עכשיו את הדונאט היפה הזה. ואני אובססיבי לדונאט חברים. בוא נראה אם הוא באמת טעים. רוצה ביס ראשון? כן. יאללה. וואו. תקשיבו, זה הרבה. זה טעים? זה בסדר. זה לא רע. אנחנו עכשיו בתחרות חמצוצים. מי שיסיים ראשון את החמצוץ, הוא מקבל... חמצוץ נוסף. ממש כיף. או שהוא יקבל... טסלה! סתם לא. אהבתי, למה דווקא אמרה? על חשבונך. חשבוני. כן, ברור, מה זאת אומרת? אחרי שהקליפ כל כך הצליח, תוכלי לממן לנו איזה טסלה. בדיוק. איזה חמוץ רצח, וואו. וואי, וואי. אני רוצה את השטוח הצבעוני. קוראים לזה שטוח? איך קוראים לזה? שטיחים, שטוח. שטיחים, שטוחים. חמצוצים. חמצוצים, פרסים. אני לא קורא לזה ככה, אבל יש כאלה. איך אתם קוראים לשטוחים אצלכם? אמא, תראו, יש כאן מלא עיניים. זה נראה כאילו יש על זה דם. אני אומר, תחרות. שלוש, ארבע, תחרות באמת אבל. כן, כן, כן. שלוש, ארבע, ו... זה לא סופי. איך? אבל אתם בוחרים עליו? הפסקת גלידה. מוכנים לשמוע את הקראנץ'? יואו, קפה לי המוח. הסט הבא, שמו תאורה כי חשוך. יש גם מכונת עשן, איזה מגניב זה. וואי, תקשיב, זה רמה גבוהה. It's a wrap! סיימנו! שתיים בלילה! האמת שרמי ממשיכה לצלם, אבל הפעם לבד. לא נורמלי. אין מה לעשות, יש לה מלא טייקים שהיא צריכה ככה להופיע לבד, ואנחנו כבר זהו, סיימנו את כל הטייקים שלנו. ביי, ביי יוש, תודה רבה על הכל. שוב מיכל מעריכה כאן, ואם הגעתם עד לכאן אז מזל טוב, כי זאת ההפתעה של הוולוג, אז רק מי שעכשיו הולך להקשיב לי יבין על מה מדובר. אז אם אתם גם רוצים להשתתף, אתם מוזמנים. אז אם ראיתם בטיק טוק בשבוע האחרון שמגיבים לכל מיני אנשים, אומייגאד, את דומה לאיה משתיים סוכר, אומייגאד, אתה דומה לאבנר משתיים סוכר, דומה למיקה, לנעמה, לדניאל, לאן הערף. אז זאת הטרלה. וההטרלה הזאת הולכת עכשיו לעלות רמה, ומי שהמציאה את ההטרלה זאת טורטל, ואני, רמי ובר, מן הסתם שזרמנו על זה. בעצם ההטרלה הזאת נועדה כדי לקדם את השיר של רמי, כי אתם יודעים, כרגע היא כאילו עושה הכל לבד, היא לא באיזה סוכנות. אז אנחנו רוצות לעשות את זה בכוחות עצמנו, כי אנחנו מאמינות שהיא יכולה להשיג הייפ וצפיות אורגניות לגמרי, מבלי עזרה של אף אחד. איך הורתה לחשבה על הרעיון הגאוני הזה? מישהי בחול שניסתה לקדם את השיר שלה, אז המציאה כאילו יש סרט שקוראים לו זפוטה, וזה ממש תפס, אנשים לא הבינו מה זה זפוטה, זה לא באמת סרט. והשיר שלה כאילו התפוצץ ברמות, כי אנשים כזה חיפשו את הסרט זפוטה, ואז הם מצאו בעצם את השיר שלה. אז עכשיו שהשיר של רמי כבר באוויר, אז אם אתם תעשו גוגל ותכתבו שתיים סוכר, אתם ישר תמצאו את השיר שלה. אז אורטל המציאה שכאילו שתיים סוכר, זאת הייתה סדרת נוער בערוץ הילדים ב-2010, כמובן שלא, אבל אנחנו נזרום על זה שכן, ואתם מוזמנים להמציא עלילה, אתם מוזמנים להמציא מימס, להמציא איך הם היו לבושים, תעלו איזה סרטונים בטיק טוק ותשתמשו בסאונד של השיר של רמי, כאילו המצאנו שהשיר של רמי זה בעצם הפסקול של הסדרה, שזה כאילו הפתיח של הסדרה. אני גם העליתי לטיק טוק שלי, ותמשיכו להגיב לאנשים שהם דומים לכל מיני דמויות, והפעם אנחנו עושים את זה גם ביוטיוב. אז אחרי שהוולוג הזה נגמר, לכו לכל מיני יוטיוברים, בנים, בנות, מה שבא לכם, ותגיבו להם שהם דומים לאבנר משתיים סוכר. אומייגאד, דומה למיקה משתיים סוכר. העיקר תכתבו משתיים סוכר, שאנשים יחשבו שזאת סדרה. ואז אנשים יעשו גוגל ויבינו שזה שיר. בינתיים ההטרלה הזאת הולכת לנו מה זה טוב בטיק טוק. אנשים לא מבינים על מה מדובר.
דבר, ומי שכן יודע, אז הוא סופר זורם, וזה פשוט קורע מצחוק, אז מעניין כמה זמן ההטרלה הזאת תמשיך. תכלס זה תלוי בכולנו, אז אם אתם מתכוונים להצטרף אלינו, תגיבו לי כאן בתגובות, מיכל אני בפנים, בוא נעשה כאן היסטוריה, איזה מגזימה אני, אבל אולי אפילו נכתוב על זה סדרה באמת? מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש! I love